האובססיה שלו, על ידי כך שאתה גורם לו לאהוב את האובססיה, אתה גורם לו להנמיך את רמת השיפוטיות שלו כלפי האובססיה וכלפי עצמו, וכך האובססיה יורדת, משהו כזה. תראי, כשבא אליי בן אדם, אני לא מנסה להבין אותו בעיקרון, אוקיי? המערכת ידועה, חוקים ידועים, עכשיו אני צריך לראות איפה אתה נמצא במופה. לא כאילו, מה אני עושה איתו, מה זה מה אני עושה איתו? יש ידוע מראש מה אתה עושה איתו, עכשיו אני צריך לראות איפה הוא נמצא כדי לכוון אותו ימינה ושמאלה. מאוד פשוט, הוא מאוד אובססיבי לחוויה מסוימת. החוויה הזאת, החוויה המינית, זה בעצם חוויה של הכלה, אהבה. הוא מאוד רוצה שיאהבו אותו. עכשיו, זה לא משנה מה הוא יספר לי, אני בטוח שהוא שונא את החיים ואת העולם ואת המציאות בלי קשר לנושא הזה, בכלל באופן כללי. ולכן הוא גם כן על נרבים וכו' וכו'. מחויב המציאות שככל שהוא יותר שיפוטי, ולצערו הרב הוא כנראה חכם, נכון? מאוד. ולכן הוא מאוד שיפוטי, אבל למזלו הגרוע, הוא חכם לכיוון הרע, במקום את חכם לכיוון הטוב, והוא בן אדם גם מאוד דיכאוני. למה הוא מאוד דיכאוני? כי יש לו שיפוטיות מאוד גדולה, והוא בכלל חושב שהוא מנסה להיות פרפקציוניסט. נכון, והוא לא מבין שהשליליות שלו זה לא נובע מפרפקציוניסטיות, זה נובע מתסבוכת. מהעדפה של צד אחד בלבד. כן, כי אם אתה לא פרפקציוניסט, תראה גם את ההפך. אבל זה תירוץ טוב להגיד, אתה יודע למה רע לי? כי אני פרפקציוניסט. לא, אם אתה פרפקציוניסט, היית גם מאזן את זה עם ההיפוך. בכל מקרה, יש פה מהלך שלם מאחורה. עכשיו, הרעיון הוא, זה באופן כללי, לנתב אותו, לראות את החיים בצורה יותר, שהוא יתייחס לדברים בצורה יותר סובייקטיבית, פחות אובייקטיבית. אפילו, זה מתחיל בדברים קטנים, אפילו שהוא יושב, והוא אומר איזה חם לי היום, נגיד. יותר אובייקטיבי, לא? לא, יותר סובייקטיבי, לא, שהוא יראה, שהוא יחווה שכל מה שהוא מבין זה סובייקטיבי ולא אובייקטיבי. אני אתן דוגמה, אפילו שהוא בא ואומר איזה חם לי היום, דוגמה, להגיד לו שים לב, זה לא איזה חם, לא, סליחה, נגיד שהוא אומר איזה חם היום, אילו שים לב, זה לא איזה חם היום, זה אתה היום, עכשיו, מרגיש חם יותר מאתמול. עכשיו, המשפט הפשוט הזה בעצם גורם לו לשנות את כל תפיסת המציאות שלו, כי כל הפירושים שלו הופכים להיות סובייקטיביים ולא אובייקטיביים בעיניו. עכשיו, ועל ידי שאתה עושה לו את התרגולת הזאת על, דוגמה, נגיד, בוא נלך לזה, אתה רואה את הבחורה הזאת, מה אתה חושב עליה? מה אתה אומר עליה? היא יפה, נניח. עכשיו תתרכז, היא יפה? או אני כרגע חושב שהיא יפה ביחס לאחרות. אוקיי, הפעולה הפשוטה הבסיסית הזאת משנה לו את כל חוויית המציאות. כי אז אחר כך כשמישהו מאשים אותו, או כשהוא מאשים את עצמו, הוא אומר, זה לא אני רע, זה אני כרגע חושב שאני רע באופן יחסי למשהו אחר. ואז אם הוא מצליח לחוות את המציאות בפרספקטיבה כזאת, אז הוא כבר לא על נרבים, ואז הוא גם לא תולה רגשית בזה שמישהי תגיד לו שהיא רוצה אותו. כי אם הוא בטוח שהוא רע, אז הוא בטוח שהוא לא בסדר, ואז הוא בטוח שרע לו, ואז הוא צריך שגידו לו. אבל מה שאני בעצם בא להגיד, שיש פה המון מסביב לבנות את הבן אדם, זה כאילו סוג של ראייה מערכתית כזאת, לתכנת אותו מחדש בנושאים אחרים. ואת אם בנושאים אחרים אני אוריד את חוות השיפוטיות שלו, בדרך כלל גם אפשר להסביר לו את התהליך הזה עצמו, כי הוא אינטליגנט, אני מתקשיב. אתה מאוד רוצה, בוא נראה מה האמת. האמת היא שאתה מאוד בדיכאון, מאוד רע לך, כי אתה מאוד שונא את עצמך ואת החיים באופן כללי, וברגע שאתה מגיע לסיפוקך עם הבחורה, אתה חווה סוג של עושר, ואתה לא מכיר שום דרך אחרת להשיג את אותו עושר. נכון לכך עכשיו.